אמרתי לך שהוא יכול לעלות. פה הולכים לעוד מקום? כן. כן, מיד. הרבה זמן. לא בולים. הפעם אני מלחמה. אתה אמרת שמלחמה יותר חזקה מספר. לא? אתה עוד נוסע? לא פשוט אמרתי. בגלל שאני צחקת את שחר. הכוחות שלי עם הסוודר, מה אתה חושב? אבל מלחמה הם יכולים לקחת חרבות, אבל ישראל יותר חזק. לא חזק, תזרום איתו. גם יכולים לקחת חרבות. מה? אין לידיים, מלחמה חושבת שהכל יכול לעשות. זה מספיק. יו, ראיתם איך? כן, ואני להראות את זה. יו. עוד. זהו, סע, זהו. תחזיר. יו. אבל ראית איך הוא העלה גלגל? יאללה. לא. גם אני. רגע טיפה לשם. תעלה וסע ככה, סע קדימה טיפה. לא. תעלה ונבא. זהו. רגע אליי. עוד קצת. עוד אליי. הוא לא רואה אותה, סע. אתה מסתכל עליי. אני עושה ככה, אבל לא במכה הכל. אתה הכל עושה באיזי. רגע לפה. סע. כל עוד פעם לשם. אתה נעול אחורה? כן. אבל תראה מה מצאתי. לא, הוא לא נוסע ככה, רד אחורה. קצת. שים לו אבן, רק מאחורי הגלגל. קצת אחורה. שחר. זהו, שים לו שם האבן וזהו. זהו, במקרה הזה מעל התפיקשת אחורה. אתה מבין? לא, אני רוצה שהוא ירד עוד קצת, הוא באוויר פה. לא, עכשיו רגע קצת תן. רגע קצת לשם. לא, רגע קצת. רגע, אתה מתעורר. אל תפריע לי עכשיו, טוב אביש? אין לו מהלכים. שגע אותי. תקשיב, בוא ננסה ככה. אבל הכל בעדינות. רגע קצת לפה, עוד טיפה, עוד. זהו. תתחיל לנסוע לאט. לא, אתה רוצה. יו. וואי, איך הוא קפץ. אלי. אתה רוצה שהוא ירד לגמרי? שירד לגמרי. אבל הוא עכשיו, אני רוצה אבל גם עכשיו בירידה הוא סע. משה, רגע ישר. לא. רגע קצת אליי, זהו, ככה. רק להחזיק, לא לסוע. רגע לשם קצת. אתה לא מסתכל מה אתה עושה, זהו, סע. אין לי רנצ'ונת. רד. אל תסתכל אחורה, תסתכל אלינו, אנחנו מכוונים אותך. רד. הוא למד את זה ממך, נכון? אין לך מה לחפש אחורה, אנחנו רואים בשבילך, סע. תראה, אני הולך עוד ממך. שחר, יותר מפה. עושים ככה את זה ליד. שחר, רגל רגל אחת פה. ופה הוא מסתובב.
מה פתאום? אחי, הוא שם את הרגל פה, הוא עצר, אז הוא חזר אחורה. רגע קצת אליי. כבר הוא היה למעלה, שחר. אחורה. סע לאט, לא מכות. תגלוש לאט לאט אחורה, סע. רוב, שמע, אם הוא מתהפך, הלך עליך ועל זה. שים לב איזה גובה, אתה עולה? עכשיו בוא, לא, תסתכל. אני רוצה שתסתכל, שירד עד הסוף. לא, למה? רוב, אני מציע לך לטוס. הוא מתיישר. תן רגע קצת לפה. זהו. סע לאט לאט. אחי, זה לא אותו לשיפוע כזה. זה שיפור, הוא מתיישר. לא, אל תעצור, סע. רגע אליי, רגע. לאט, אחי. לא נגעתי בו. קצת אחורה, טיפה אחורה, רגע לשם, טיפה אחורה. אחורה. עוד טיפה. עוד טיפה. חכה. עמוד ככה. לא. עוד רגע לפה. זהו. סע. איפה אבא שלי? סע. הנה. שם מגיע. סע. זהו. קצת אחורה, טיפה, מילימטר. לא בא לי. עוד. זהו. עכשיו אתה בא זורק. עלית, כן? סע.